אור השמש ליטף את העיר, ציוד ציפורים מילא את האוויר. יום יפה התחיל היום, מי היה מאמין שהוא הסתיים בגיהנום? לכל אחד יש מלאך שומר שמושיט יד כשצריך קצת עזרה מלמעלה. יש את גבריאל, מיכאל, רפאל, אבל אני קיבלתי את יניב, המלאך הכי גרוע אי פעם. אז אני רואי. וזה המלאך השומר שלי. על הראש אין לו הילה, והוא לא לובש לבן, הכנפיים בכביסה ואין לו שום סולם. לא קוראים לו גבריאל, מיכאל או רפאל, המלאך שלי הוא יניב. כשהעולם נראה עצום ואני מרגיש קטן מדי, כשכל דבר הופך לכלום, תמיד אדע יש מישהו ששומר עליי. יניב? בחרת מקום מוזר להיפגש בו? יניב! טוב, אני מחכה לך בחוץ, טוב? היי, יניב! אוי, רק פגעתי בך? לא, הכל בסדר. ראית את יניב? הוא פשוט שלח לי הודעה לבוא דחוף למרתף. מה? גם לך הוא שלח הודעה כזאת? הוא בכלל לא פה. רגע, הוא הזמין אותי ואותך, אז אולי זה... בכוונה? אולי הוא תכנן שאתה ואני... אבל את המתנה הכי מרגשת ויוצא דופן, ספיר עדיין לא קיבלה. המתנה שלי. ספיר, קדימה, ארגז שוקולדים. ספיר, קדימה, עכשיו את כל הדובים. דובים? מוני, מסעית אחת לא תספיק, הביאו מיליון פרחים, זה כמו ג'ונגל פה. מה יכול לקרות? בדיוק פה נפלה עליי חתיכת תקרה. פעמיים. יואב לא הפיל עליי תקרה. אני לא מאמין. היי, פעם 105 גלידה? כן. אבל גם הגלידה נפלה לי. יניב? היי, גם אתם כאן. כן, אבל יניב לא. בטח שאני כאן. אתה יואב, לא יניב. הוא מאחר. טוב, זה יניב. אין לנו קרה לנו בכלל. יש לו כל מיני שטויות לפעמים. שימו בני ישראל! אשן, אש, לתימורת אשן. שווה גם לצלם, כי זה רגע היסטורי. גבירותיי ורבותיי, קבלו את לוחות הברית, גרסה 2. עכשיו, 10 הדיברות הם בשפה שלנו, הצעירים, כדי שכולם יוכלו לזכור, לקיים ולהבין. 10 הדיברות? לדבר רק בהצבעה, שכחתי איפה שמתי את האייפון, תראו גמל? לא, אני אדוני אלוהיך אשר הוציאך מארץ מצרים. גמל, מצרים. מה זה הדיבר, את שהיא אסור לתת עם פטיש על האף? אל תענה ברעך את שקר. לחטט באף רק כשיש ריצ'ראץ' על הפה. אתם לא מבינים סימנים פשוט, אתם פשוט... משה שבר. אני צריך שתהיו ההורים שלי. מה? יניב! מספיק עם הטלוויזיה! יונה ביקש שאני אביא את ההורים שלי ואני צריך שאתם תעשו... תוריד מהשולחן! כל אחד תורם משהו בבית הזה! למה אתה סתם מסתבך? פשוט תגיד להם לבוא. אבל הם לא פה. הם לא בעיר? הם לא בעיר. הם לא בארץ ולא בעולם. מצד שני הם בכל מקום, כי... לא. הם לא בעיר. אז אתם מסכימים? אתה לא תדבר אליי בטון הזה, בחור צעיר. למחירה, נעל בית, מצב בינוני, ריצ'ראץ' תקוע, ודרכה לא מזמן בקאקי, 1,000 שקל, מי קונה? אין קונים, אבל לעומת זאת, הדברים שלך ממש שווים.
זה מצוין, וזה טוב, והנה, נגיד זה, בבקשה. מנורת לילה, ממחירה. ממחירה, מנורת לילה להרכבה עצמית. זה עם אחר, כמו סופגניות בחנוכה, כמו לולב בסוכות, כמו פחמים ביום העצמאות. טוב, יש לי דברים יותר חשובים מלשבת ולחכות ליניב, אז... זוז, תן לבנות לעבוד. לא נפתחת. לא צריך טובות, אם הדלת לא נפתחת, נעבור בדלת סגורה. מה זה, גם אין קליטה בטלפון. גם לא בנעל. מה? אנחנו לכודים. בלי לחץ, סמכו עליי. כבר הייתי במצב כזה. מה זה, רבית, פצירה? מה? זה... מצאתי את זה כאן. אני חשבתי שאת בת חזקה, רצינית, ששטויות כמו טיפוח לא מעניינות אותך, ואת עושה ציפורניים? זה לא בשביל היופי, זה בשביל שאני אוכל לקלף תפוזים. טוב, אני אנסה לפתוח את הלשונית. אילון! מה זה, כרטיס מינוי לאופרה? חשבתי שאתה קול, מרדל, ואתה הולך לאופרות? אני לא נכנס לאופרה, אני קונה במזנון. מה אנחנו בכלל מתעסקים עם הדלת? החדר הזה מלא ברמזים. הקוד לכספת נמצא באחד הספרים של המדען המטורף. ועל השולחן יש רמז באיזה ספר נמצא. אילן, יש על השולחן המון דברים. רשימת חומרים, חוקי פיזיקה, נוסחאות. כן, כתבתי את החומר למבחן. אז מה אנחנו אמורים לעשות? עתיק. מה עם הקוד לספר שאנחנו מחפשים? איך אפשר למצוא את זה בכל הקשקושים שכתבת כאן? בסדר, אני אעבור על כל הספרים פה עד שנמצא את הכל. ביוגרפיה, האם תרזה? מרי קירי, האישה ששינתה את המדע? מה זה? מה זה הספרים האלה? חשבתי שאם כבר יש בחדר בריחה ספרים, אז שיש ספרים ששווה לקרוא, שתוך כדי משחק אנשים יכירו את האנשים המדהימות והחזקות האלה. אוקיי, אבל העיקר הוא שרשמת בתוך אחד מהספרים האלה את הקוד. רשמת, כן? רוצה לשמוע איך אנגלה מרקל הייתה בגן ילדים? אוקיי, אז היו כמה עיכובים ותקלות, אבל בסוף הצלחנו לצאת. צודקת. לא להתייאש, אולי יש פה איזה דלת או חלון או... תשע חמישה כאילו לשבור איתו קיר. איזה בלגן. אתה הולך פה לאיבוד, לא מוצאים אותך שנה. מזל שלי, אני באמת אלך פה לאיבוד. רבית! רבית! אני כאן, שומרת על קשר עין. מצאתי חלון! הוא לא מחובר לקיר, אבל זו עדיין התחלה! ניצלנו! איך ניצלנו? סתם טלוויזיה ישנה. נכון, ובתוך טלוויזיות יש מלא אנשים קטנים, הם יעזרו לנו לצאת. הלו? יש שם מישהו? יואב, בטלוויזיות אין אנשים, זה רק שידור. הטלוויזיה הזאת בכלל... טוב, די, אתה עושה לי כאב ראש. לוסי, יש לך מפתח לדלת? מה, לוסי? מה זה, מה קורה פה? שנה שלמה שאני ניסיתי להרוס לכם, אבל עכשיו... רגע. ניסית להרוס לנו? אילן, לא תאמין. יש לי דייט. כן, זה מה שרציתי להגיד לך. מה, שיש לי דייט? איך ידעת? אני אומר לכם, זה השפם הזה. היא לא יכלה לעמוד בפניו. מי? לוסי. איך השפם שלך קשור לזה שיוצאת איתי לדייט? איתך? לא, היא יוצאת איתי. מלאווח אחרי בית ספר. יואב, שוב התבלבלת בין אני לאתה? יוצאת איתי למלאווח אחרי בית ספר. איתך? אבל לוסי קבע איתי. רגע. גם אתם הזמנתם אותה למלאווח? יש לי דייט ואתם מנסים להרוס לי? רואי, אנחנו לא צריכים להרוס לך, אתה עושה את זה נפלא לבד. חוץ מזה שזה ברור לי ששניכם מנסים להרוס לי! אי אפשר להאשים אותה שהיא רוצה את השפם הזה. יואב, היא לא רוצה שום שפם, אין שם שפם. היא רוצה מישהו קול, חתיך, מדליק. בדיוק. עם רכב צמוד. היא רוצה אותי. אותי! אותי ואת השפם! אתם יודעים מה? אנחנו נגלה את מי היא רוצה. היום, אחרי בית ספר, איטליה הקטנה, אנחנו... ולוסי. לוסי. תקשיבו, הלוסי הזאת, היא לא מה שאתם חושבים שהיא. תמצא לך מישהי משלך. תקשיב, היא רוצה מישהו עם שפם. אבל היא... וואו, טיפים לזיופים בקריוקי? איזה כיף שאתם לוקחות את העיתון למקום כזה קליל ולא רציני. יש גם כתבות רציניות. כן, אבל זאת הכתבה הראשונה, זה מה שקובע. אה, באמת? כן. אז עכשיו זאת הכתבה הראשונה.
הצדעה למנהלות בית הספר לדורותיהן? בעמוד הראשון? אלו נשים ששינו את פני בית הספר. עדנה ליבליך הייתה הראשונה שהכניסה תה צמחים לחדר המורים. שומעת כבר את הנחירות של הקוראים. אלה לא נחירות, אלה זיופי קריוקי מהכתבה שלך. תקשיבי לה. היא יודעת על מה היא מדברת. היא יודעת על מה היא מדברת? אני יודעת על מה אני מדברת. בנות, יש לי הצעת פשרה. נוציא את שתי הכתבות ונשים תמונות שלי. לא מוצאים את הכתבות שלי. זה הכיף שבעיתון. לא מוצאים את שלי. זאת הרצינות של העיתון. אחת מכן תצטרך לוותר. להתקפל. להיכנע. לא אני, גם לא אני. ידעתי. עדיין לא קלטתם בי אני? הפעם, אני מקבל אותו על השלכם, הפעם אתם לא תצליחו להתחרט. ואין יאני, אמא שיציל אתכם. מה, את קולטת לנו במרתף המחניק הזה? בלי אוויר, בלי אוכל? בלי מרצ'ך שיער? לקלוטכם במרתף? חס וחלילה. אני שולחת אתכם לגיהנום. מה? אני אעביר ערוץ. חי לגיהנום אותנו בבקשה, לא אל תהיה כזו מרושעת. את צודקת לגמרי. לא, אני לא רוצה להיות כזאת מרושעת. אני אשחרר. את אחד מכם. מה? אתם תחליטו מי הולך הביתה ומי הולך לגיהנום. איך אפשר להחליט דבר כזה? זה אפילו יותר מרושע. נכון. טוב, זה יכול היה להיות יותר גרוע. היא יכלה לשלוח אותנו לרופא שיניים. די עם הדיכאון. אני אשפר לכם את המצב רוח. תהיו מוכנים למופע של קסם וצחוק. לקסם הראשון, אני צריך טלפון. הגברת שם? כן, כן, הגברת שם. אפשר בבקשה טלפון? הקסם האמיתי. אני אחבר לך את הטלפון מחדש! תדאם! הכוונה הייתה לשמח אותה! לשמח? כלב! תני את הטלפון. טוב, בואו נתקדם שלב שלב. דבר ראשון, אפשר להציל אחד מאיתנו. את מי? הגרלה? מעולה, אוקיי. יש כאן ארבעה גפרורים. אחד מהם שרוף. מי שמוציא אותו, ניצל. יש! יש! היא לא תיתן לגורה להחליט. היא רוצה שאנחנו נחליט. מי הולך הביתה ומי הולך לגיהנום? תגידו איך אפשר להחליט דבר כזה. ואני חשבתי שכבר עברתי את הדברים הכי גרועים. אין בעיה, העוזר האישי שלי יבוא לקחת. לא, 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 אין צורך במשלוח, הוא יסתדר. כן, חמישה ארגזים גדולים, זה מעולה. כשהוא יתאמץ, תהיה לו תחושת סיפוק. הסנדוויץ'? נו. אתה רואה? כולם מרוויחים. אני כל כך עסוק. אין לי זמן לאכול, לסחוב את התיק. אני חייב עוזר אישי. ואתה מכסה את החוב שלך בעבודה. תחילת המסדרון מרצפת רופפת. שני מטרים, שלולית תחינה. כדורגל במסדרון.
לא נתקעתי בזה, לא צריך לרשום. תראה את חצי הכוס המלאה. כשתשרף בגיהנום, החיים שהיו לך יראו נפלאים. רגע. אני סבלתי כל החיים, יותר מכולכם ביחד. ברור שאני זה שצריך להשתחרר. בדיוק להפך. זה בזבוז לשחרר אותך, סתם יקרו לך עוד דברים רעים. צריך לשחרר מישהו חזק, אמיץ, חכם, ושיכול להציל את המצב. אלה היו השעות האחרונות של יונה בבית הספר. אבל לרבית כבר הייתה תוכנית. לא יפטרו את יונה אם יראו שהוא מורה מצוין. ואנחנו נעזור לו להוכיח שהוא מורה מצוין. הכל יהיה מצולם, אפשר להתווכח עם סרטון. יונה מורה מצוין, והנה הוכחות. תחזיר את הכסף. אמרתי לך שאין לי היום. מה זה? אני אביא לך מחר. סגרנו שאתה תשלם היום. אבל אני אביא לך מחר, אתה לא מבין, אין לי, לא יכול. כל אומר משהו אחר. מחר אני אביא לך מחר. יונה, שני תלמידים רבים. יונה תמיד עוזר לפתור כל ריב. בוא נברח לפני שירצו לריב גם איתנו. לא, יונה, צריך להרגיע, לעשות שלום. עכשיו אין לי. כל פעם יש לו דרך חדש. אני אומר לך מחר. זה אפילו יותר ממה שחשבתי. יונה, היי, יש לי שאלה בקשר לשיעורים בתנ"ך. כמה ימים לקח לברוא את העולם? יונה שולט בחומר, אלוף בתנ"ך. בוא נראה, חדר אמבטיה לוקח לשפץ 4 ימים, אלוהים היה צריך לבנות עולם שלם. אז כמה חדרי אמבטיה יש בעולם? תכפילי ב4 ימים. אבל יונה, בתנ"ך מדובר על 6 ימים. 6 ימים? מה, אפילו ממד לוקח לבנות יותר. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. וישבות ביום השביעי. ברא ב6 ימים ובשבת נח. עשה פיקניק בסחנה. יונה, אני חושב שיש לי טעות בציון. יונה תמיד קשוב לתלמידים ובא לקראתם. הוא צודק. צריך להוריד לך 10 נקודות. להוריד? אבל יהיה לי רק 70. אז נוריד לך 30, שיהיה 50. מספר עגול. יאללה, אני הציון ל-100. כן. כל התשובות נכונות. בראבו, בראבו. איזה יופי, 100. מה זה? איך כולם קיבלו 100? טוב, בכל מקרה, זה מראה שיונה מלמד פשוט מדהים. זה יצא אפילו יותר טוב ממה שחשבתי. כולם קיבלו 100. מה? רק אני 80? למה? כי לא קישטת את הכותרת! כמו שהצלתי את העבודה של יונה, ככה נמצא הדרך להציל את כולכם. ואם לא, אנחנו סתם נבזבז את העולם היפה שלנו על מישהי עצבנית? אני לא עצבנית! צריך לשחרר את מי שיודע ליהנות מהחיים. מלאוח! עם חיוך! ביום אביב, ביום סגריר, קנה מלאוח הטוב בעיר. גם אם מתפורר, גם אם הוא מאוך, תמיד קבל. מלאוח עם חיוך, נמס מפר, מתפוצץ בכיבה. מלאוח סופים תמיד באהבה. גם אם הוא דביק, גם אם הוא מאוך, זה מלאוח עם חיוך. גם ביום בהיר, גם ביום חשוך, תמיד בשבילך מלאוח עם חיוך. אפשר שלם, אפשר חתוך, מה שחשוב זה מלאוח עם חיוך. מלאוח עם חיוך. טוב, אני אלך להודיע ללוסי מה החלטנו. מה? וואו. איפה הטלוויזיה? לוסי! אז אני פשוט אפרק את הטלוויזיה ואוציא אותך משם. יואב, מה אתה עושה? יאבקות אצבעות. איי, תשחרר אותי. איי, רק אם תיכנע. איי. מישהו יכול לעזור לי? זה באמת כואב. איך הטלוויזיה הגיעה לכאן? ניסיתי לדבר עם לוסי. אני זה שצריך להשתחרר. יש לי את הסיבה הכי טובה. יש לי כמה תחביבים, אבל זה המרכזי. או, יואב, התחביב שלך זה אפייה.
לא, מה פתאום? אפייה זה רק חלק מההכנות. בגדול התחביב זה... התחלתי עם התחביב הזה כשהייתי קטן. בהתחלה עם קריות דייסה, בהדרגה השתדרגתי לפשטידות, ואז עוגות. אחת הטעויות הנפוצות של מתחילים בתחום זה לנגב את הפנים מיד. מפספסים את כל החוויה. מישהו רוצה לנסות? אני אלך להכין עוד עוגה! בגלל זה צריך לשחרר אותך? למה? כי השארתי עוגה בתנור, ואם לא תשחררו אותי, היא תישרף. אתה משווה את זה לכל הסבל שאני עברתי? משחררים את מי שיכול להציל את המצב! אבל אני היחידה שיודעת ליהנות מהחיים! אני משתחרר! הגיע הזמן שיקרה לי משהו טוב! אני משתחרר! אני אלרגי לאש! מה אתה מוציא? תהי לצאת! רגע, אני משחרר. שוב עושה את זה! היא מסכסכת בינינו! תפסיקו רגע, אתם לא קולטים? לוסי קלעה אותנו כאן וגרמנו לריב אחד עם השני, כי זה מה שעושה לה טוב! זה רק בגלל שהיא עוד לא ניסתה גלישה על חציל. אנחנו חברים. איך יכולנו לשכוח את זה? אז איך נקרא לעיתון? צריך משהו עם שם של בית הספר. נאות חציל. ועם המילה עיתון. נאות חציל עיתון! אוקיי, שם יש לנו? בויה. שאנחנו בשטח, התנו במתח, עוגה שלי ותוגה שלי, אחים ואהבה. שאנחנו בשטח, התנו במתח, עוגה שלי ותוגה שלי, אחים. לא רותם את מה שאתה חושב שראיתם. ספיר, רואי לא מבטר, זה בשמו. סרך כשמש ביום בהיר, עינייך גורמות ללב לשיר, תני עוד הזדמנות לאהבה, כי לרואי את חשובה. רואי, שלח אותך לשיר לי שיר? לא רק לשיר, גם לנגן. גמרתי עם החצוצרה. עכשיו סולו תופים. יש לי משולב! אני מסכימה, אני אצא איתך עוד פעם. באמת? השיטה של יואב עבדה, הוא שכנע אותך. לא, אבל הוא משגע אותי עם הניסיונות שלו, ואם אני לא אצא איתך, הוא אף פעם לא יפסיק. ספיר, חכי! יש סולו רעשן! זה נכון. וזה מה שמציל אותנו כל פעם. כשאנחנו מאוחדים, שום דבר, ואף אחד לא יכול לנצח אותנו. גם לא לוסי. לוסי! מלח מים, מלח מים, מלח מים! היא הלכה? נו, אז מי הולך לגיהנום ומי הולך הביתה? החלטתם? כן, החלטנו. החלטנו שאנחנו לא נכנעים. כל השנה את ניסית להרוס את החברות שלנו ונכשלת, וגם עכשיו את לא תצליחי. או שכולנו משתחררים, או שכולנו הולכים לגיהנום. כן. אוקיי. וכך, בלי שמץ של תקווה, נשלחו חברינו אל אש הלהבה, לגיהנום מעתה ועד אין קץ. או שמה יצליחו להיחלץ? על הראש אין לו הילה, והוא לא לובש לבן, הכנפיים בכביסה ואין לו שום סולם. לא קוראים לו גבריאל, מיכאל או רפאל, המלאך שלי הוא יני. כשהעולם נראה עצוב, אני מרגיש קטן מדי, שכל דבר הופך לכלום, תמיד אדע, יש מישהו ששומר עליי. כשהעולם נראה עצוב, אני מרגיש קטן מדי, שכל דבר הופך לכלום, תמיד אדע, יש מישהו ששומר עליי. Four.